רוצה עכשיו להיות הגיבור של חיפה. אצילי, פנימה! ומכבי חיפה ממהרת לצ'רון שרי. איזה כדור לחזיזה! חזיזה! רוקביצה! קרנבל קוראים לזה! קרנבל! צ'רון שרי. 3-0! דולב חזיזה, כדור טוב, זה 1-0! שרון שרי עושה את זה! 1-0 למכבי חיפה! סמי עופר בטירוף! סמי עופר בשמיים! ושוב נטע לביא לקורנו, אצילי, וזה הולך פנימה! זה הולך פנימה! עומר אצילי מרים את חיפה לשמיים! 1-0, פתיחה מושלמת לירוקים! עומר אצילי הוא הראשון להכניע את צ'סני, ואנחנו מקווים שלא האחרון. אבל הנגיחה הזאת של עומר אצילי עושה... שם נמצא חואן קוואדרדו. תיקון טוב של קורנו. הנה החטיפה. ועכשיו פיירו, שרי איתו. גם דין דוד ואצילי. מה יעשה פיירו? מוסר לאצילי. האם נראה את השני? כן! כן, כן, כן! זה שער מעולם אחר! זה עומר אצילי! זה 2-0 למכבי חיפה! זה מה שקורה! עכשיו הם גם יוצאים קדימה עם שרי. כדור לעבר דין דוד. דוד משתלט יפה. יכול להפקיע את השני שלו. דין דוד! וואו, עם הקאפ! איזה שער! יאו! דין דוד! עם הדריבל הנהדר שלו, נכנס הרחבה, מעביר מצד אחד לצד שני, מעביר את זה לתוך הרחבה! זה יהיה 1-0! זה יהיה 1-0! עובר שמאלה. הוא פותח, אבל חזיזה מעדיף לסובב. טוב מאוד! 2-2! פיירו! עם השער השני שלו במשחק הזה! אלי מוחמד. שרי! שרי! שרון! שרי! עוד כדור שהולך, פנימה! יו! יו! חזיזה! בתוספת הזמן! וכמו שאמרת, מכבי חיפה מקבלת סוג של מתנה אחרי שהיא כבר לא האמינה בעצמה, אז נראה עכשיו האם הקהל וההתלהבות החזירו אותה לעניינים. והכדורגל! והכדורגל! איזה כדורגל! וילדחוט! 2-2! חיפה עשה את זה תוך שתי דקות! שני
מוחמד. ג'אבר ילך אל השאר. ג'אבר! יש! כרגיל מהצד הזה מגביע ראיוס. קנדיל הפעם לא יוצא, זה יכול לעלות ביוקר. שרי לא בנבדל, שרי משתלט ומוסר לדיה שכובש! עם החמישה מול ארבעה, קנן צריך למהר, מנסה, הוא מצליח להכניס לשחר, יש פה שמוכשם, ואדום. יש פנדל! כדור עוד 11 מטר לזכותה של אשדוד, ונשלף גם הכרטיס האדום! זהו, סבק, נאור סבק נותן את זה לחמודי קנן, חמודי קנן משתחרר, עדיין קנן מוכשל, פנדל אשדוד! אחרי שהוכשל ובישל הפנדל הראשון, קנן מול ג'וש כהן, וקנן נבלם! ג'וש כהן מציל את מכבי חיפה מלהיקלע לבור עמוק במיוחד! וגם לטפס למקום הראשון בטבלת מלך השערים. אצילי! אחת אחת! עוד יד הערב! אצילי רוצה חי שערים את ה-18 שלו. אצילי! מבח! גבירותיי ורבותיי, קבלו אותה! האלופה הירוקה! בפעם ה-15 בתולדותיה! מכבי חיפה מניפה את צלחת האליפות! זאת הייתה עונה היסטורית לבחורים בירוק, ואין ראויים מהם להניף את הצלחת ולעשות כאן תמונת ניצחון גדולה. מכבי חיפה, אלופה גדולה.